צמיחה חופשית. איתי, קרן לוי. כל יום שלישי באחת, ברדיו החיים הטובים. נדבר על החיים, על הצלחה ועל אושר. זה ככה אני רוצה לפתוח את התוכנית שלי היום באיזה הנחת רווחה משובחת. ברוכים הבאים, אני קרן לוי. אני מאוד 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 שמחה להיות פה היום. אני גם הולכת לארח חבר שמתאמן איתי לאיירון מן, אבל אני משאירה לכם את זה קצת בסוד. עוד מעט הוא ייכנס ואנחנו נספר עליו. בינתיים אני יכולה לשתף אתכם שאני ממש מרגישה את פעימות הלב שלי, ככה את הגוף מבפנים, השמחה נוכחת בכל תא ותא בגוף שלי, התרגשות, גם פחד, גם קצת פחד, לא נשאר הרבה מהפחד אבל עוד יש, אני עוד מחזיקה אותו, הוא עוד דוחף אותי קדימה. כן, אני שוקלת שביום ראשון, בזמן שאני אעמוד על קו הזינוק באיירון מן שוויץ, ציריך 2013, כל הגוף שלי התרגש, והפחד הזה שאני אתפוצץ עליו יוביל אותי קדימה ויאפשר לי לשחות 3.8 קילומטר יחד עם חבורה של גברים. לחשוב על זה, תחשבו על זה, תתארו לעצמכם 2400 איש, 2400 איש שעושים את התחרות הזאת, מתוכם 10% נשים. אז זה ככה, בואו נחשב את זה, משהו כמו 200-240 נשים, קצת פחות מ-10%. זה אומר שאני עם 2200 גברים ועוד 200 נשים שהתאמנו במשך הרבה מאוד זמן לקראת התחרות הזאת. חלקם התאמנו 5 שנים, חלקם התאמנו כמוני בשנה האחרונה, חלקם אתלטים ובאים ממקומות של ספורט, מאחד לפחות מסוגי הספורט. יש לנו שחייה, יש ריצה, ויש כמובן רכיבה על אופניים. יש 3 סוגי אתלטיקה. וככה, האנשים האלה שעומדים שם, כמו שאמרתי, חלקם הם אנשים שבאו ממקומות של ספורט, חלק ממש מקצוענים בתחום של שחייה, והחליטו לקחת את זה קדימה. יש אנשים אחרים שהם ממש רוכבים מקצוענים, ובהתאמה יש כאלה שעשו מרתון והחליטו לקחת את זה לרמה הבאה שלהם. אבל אתם, מאזינים שלי, אתם כבר יודעים, לפחות חלקכם אין ספק, יודעים שאני הגעתי למקום הזה מאפס, מכלום. בעצם לא הייתי אתלטית קודם. אני קוראת לזה בטטת קורסה, שהייתי בטטת קורסה ולא הסכמתי לזוז מהקורסה, אפילו לא בשביל ללכת לשתות קפה עם חבר. הנה חבר שהגיע. אתה צריך להתחבר לאוזניות, הם עוד לא יודעים מי אתה, אני תכף הולכת להפתיע אותם. אתה יכול להתקרב למיקרופון, תחבר לך אותו ככה שיהיה לך נעים. וחברים וחברות, עוד? אוקיי. או, עכשיו שומעים אותך. שומעים? אחת, שתיים, היי. מי זה? מי זה מצליח לזהות את האיש הזה? תקשיב, בדיוק סיפרתי שאני בהתפוצצות של התרגשות ושמחה. ממש, אני יכולה ממש להגיד לך שיש לי שמחה ענקית בשרפת. באמת, מיום ראשון, אני כאילו, משהו קורה, הפחד ירד לכדי אפס, והשמחה קפצה. יש לי מערבולת של שמחה בגוף, מערבולת. בקרוב אצלי, אני עוד בשלב הפחד והמוחלט. אולי כדי שנציג אותך רגע, חברים יקרים, מאזינים יקרים שלי. אני יכולה להגיד לכם שיושב מולי אדם שאני אוהבת, אלי לולאי. שגם עושה את איירון מן שוויץ, נכון? במקרה, כן. הוא עושה איתי את איירון מן שוויץ, אני עושה איתו, אנחנו עושים ביחד, איך שלא נקרא לזה. והרעיון להזמין אותך לתוכנית הזאת הייתה אחרי שלפני שבועיים בעצם הצטרפת אלינו באופן חד פעמי לאימוני רכיבה. נכון. של הקבוצה שאני מתאמנת בה, של אנדיור, ותפסתי איתך טרמפ, ככה האקזיסטנס רצה ותפסתי איתך טרמפ לרכיבה. רכבנו באזור בית ג'וברין. בית ג'וברין בדיוק, וכן,
פשוט התפקעתי מצחוק כל הדרך. גדול. כל הדרך התפקעתי מצחוק, ובסרטון רואים את זה, ואמרתי, טוב, אין מצב שאני לא מזמינה אותך היום לפני הטיסה, אנחנו שנינו טסים מחר. לא, אז זהו, יש לי הפתעה אפילו עוד יותר גרועה, אני טס ביום חמישי בבוקר, לפנות בוקר, אז את טסה קצת לפניי. כן, אני טסה מחר בחמש. כיף לך, כי תוכלי בטח כזה לעשות עוד כמה דברים שם, עוד קצת אימונים, עוד טיפ-טיפה. אתה יכול להיות עוד אימון אחד של 17 שעות לפני הזה. אל תתפוס את הרגליים ואל תמתח את השריר ואל תהיה זה. את יודעת שמה שמוזר זה שמאז שהפסקתי לעשות ספורט, אני הרבה יותר תפוס. כן. כאילו זה קטע. כן, כן, יש לי כאבי רפאים. כאבי רפאים. היום בבוקר הגעתי לאימון, לרן שילון עשה לנו אימון בים, הוא החליט שהוא מעתיק את האימונים מהאצטדיון לחוף הים בגורדון, קבוצה של איזה 50 איש שרצים על החוף, נכנסים למים, הוא חושב שאנחנו במרינס או משהו, נכנסים למים, יוצאים מהמים, ואנחנו השוויצרים, הוא קורא לנו, אתם תרוצו על הטיילת. אז רצנו על הטיילת, ואני ככה, לפני שאני מתחילה לרוץ, אני באה ואני אומרת, תקשיב, אתמול, אחרי שדיברנו, הייתי אצלו אתמול בשיחה, המפקד קרא לי לשיחה, אחרי ששוחחנו. דוטוק, כאילו, לפני התחרות. כן, כן. הוא עשה לי אחת שבוע שעבר, ואז הוא התקשר, לא, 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 זה היה מזמן, אפילו אני לא זוכר אותה. תבואי, תבואי. מה נגע, בואי נע. בקיצור, באתי לשיחה, ואתמול אחרי השיחה, יצאתי ממנה, והתחילו לי כאבי רפאים ברגל ימין, באגן, מי זה? בחיים לא כאב לי באגן, באמת בחיים. מי זה? כאילו, מי זה נכנס בנו? אולי השמחה הזאת זה בכלל מישהו אחר, את יודעת? לא יכולה לדעת. אתה ממש, זה... אני ממש מסכים איתך, גם אצלי, זה כאילו פתאום תופס אותי כאבים מוזרים, כאילו בקף רגל, בגב התחתון, זה זז ממקום למקום, ואני לא עושה כלום. כאילו, אני לא עושה כלום. עד לפני כמה זמן עשיתי, אין רחמים על הקבוצה שלי. אני עם המאמן ביחד, אני קורא קובו טו מאץ', כאילו, במקום קובו טו מקס, כאילו, זה, אין, אי אפשר להפסיק עם ה... אני מבקש רחמים, כאילו. פליז. וכאילו, את יודעת, 6 שעות רכיבה, אחרי זה ריצה שעה, כל מיני דברים מאוד, שאני חושב שבקבוצה שלכם יש טיפה, קצת הקלות ואיזושהי חלוקה קצת יותר הגיונית של הגוף, מה שאצלנו אין בכלל, כאילו אתה עושה הכל במכה אחת. אבל אני, תשמעי, מאז ש אי אפשר להאמין שבעצם 10 חודשים שאני מתאמן ממצב שזה בטח כבר סיפרת על זה, אני חושב שאנחנו פחות או יותר באותו מצב התחלנו. זה ממש מגניב. אני כאילו 10 חודשים זה פשוט לא יתואר. ממש. המסע שעברתי בחודשים האלה זה, אני לא מאמין. אני לא מאמין שרחבתי עכשיו, הרכיבה האחרונה, כמובן שנתנו לי את הכבוד במרכאות להוביל את כולם. נתנו לו את הכבוד. במשך איזה 50 קילומטר. אתם צריכים להבין שהיות הראשון שמוביל בכבוד את הקבוצה, הוא זה שעושה לפחות 30% יותר. לגמרי. כי הוא ממש חותך את האוויר. ומי שרוכב מאחוריו נהנה מהדרפטינג. מהחיתוך אוויר הזה שהוא עשה, ואת נהיית תנועה אווירודינמית, ואנחנו נהנים מזה. במיוחד נגיד אם יש בנות מאחורה, ויש לך צורה של תחת, כאילו לא כמו שלי אין, יש לי גב ורגליים, אבל מי שיש תחת, אז אפשר גם ליהנות מנוף כזה של התאמצות כזה, שאת יודעת, דוחפים הרגליים, כאילו עובדים, הטייץ, אני מתכוון. הבנתי. לא, כאילו זה מה שבנות אמרו על מישהו אחר שיש לו... תחת סקסי, כאילו כשהוא מדווש על ה... אצלנו אסור דיבורים כאלה בקבוצה. אני פמיניסטית נודעת, הם נזהרים ממני. לא להגיד כאלה דברים. הכי הרבה שהם יכולים... גם פמיניסטיות כולן. הכי הרבה שהם יכולים להגיד לי, זה שאני הולכת ומצטמצמת. שכבר לא שווה לרכב אחריי. זה את מרשה להם להגיד. כי פעם הייתי הרבה יותר חוסמת את בלוק, חוסמת את הרוח. והיום משמעותית פחות לא משתלם לרכב אחרייך. גדול, גדול. לא, אבל אני מתכוון, אני חושב שבאמת כל בחורה, ובכלל כאילו, זאת אומרת, לא נעשה הבדלים בין בחורות, אבל הבחורות שמרחבות הן לגמרי פמיניסטיות, והן לגמרי שוויוניות, אין שם שום הנחות לבנות או משהו כזה. כן, כאילו אני זה... יודעת את זה מקרוב. נים בראש, את גם, יודעת את זה... גם בתחרות, אני חושבת שאחד הדברים שאני הכי אוהבת בתחרות הזאת, זה שגברים ונשים עושים אותה ביחד. אמרת קודם 17 שעות, אני רוצה, אופ, להעיר אותך, להוריד את זה 16. להזכיר לך שזה 16 שעות, הקאט-אוף טיים שלנו.
בשוויץ יש cut of time, זה אומר שהם מעיפים אותנו במסלול אחרי 16 שעות, אם לא סיימנו. ואין מצב לזה, אלי. אני רוצה להגיד לך כבר עכשיו, אין מצב שאנחנו לא מסיימים. לא, אין מצב. אתה מחויב פה, כן? לא, ברור, ברור, ברור. כאילו, לא, אני מדבר על 8 שעות, את יודעת, כזה, את כל התחרות. כשאני עובר את האלוף ואני יורה לו חץ כזה לגרמני או לשוודי או מה שזה לא יהיה, כאילו, אני יורה לו חץ לרגל. יהודון, יהודון. אתה יודע שזה קצת מביך, אני לא יודעת איזה שמות של אלופי העולם בתחום הזה. תשמעי, הם כל כך מהירים, אי אפשר לקרוא את המספר שלהם, את לא יכולה לדעת. אבל יש כל מיני מקורמק ואולריך וכל מיני כאלה, זה לא רלוונטי. אנחנו יודעים זמנים שלהם? אני חושב שהם עשו, המהירים מביניהם עשו את זה 7.5 שעות, 8 שעות, 8.5 שעות. אני אקח נשימה, כן, כן. לא, זה לא יומן, אתה עושה סיבוב ואתה אומר, בוא נה, אני עם הבחור המהיר הזה, לא יומן וזה, אבל מסתבר שזה הסיבוב השני שלו, ואתה בקושי ב-30 קילומטר הראשונים. זה נכון, רק צריך עוד פעם להגיד, אנחנו רוכבים 180 קילומטר על אופניים, שמתחלקים בעצם לשני... הם מתחלקים בעצם לשני הקפות של 90. כן. 90 כפול 2 זה 180, נהדר, יופי של מתמטיקה. כן, סוף סוף אנחנו משתמשים בחשבון. וכן, המקורמי הזה הוא, איך שלא קראת לו, ההוא. מקורמי כזה. זה שהחץ מיועד לרגל שלו, אז הוא עושה כבר את ההקפה השנייה, וחולף אותנו בקלילות, שאנחנו רק פה מסיימים. שאנחנו רק אומרים לעצמנו, רגע, עד עכשיו זה היה שטוח? עכשיו העליות מתחילות? כן, כן. בוא נדבר קצת על איך התחלת על הדרך. נורא בא לי לשתף את המאזינים. אוקיי. זו שיחה פתוחה, נכון שאני המראיינת, אבל אני אומר שאני יכולה לשאול אותי שאלות חופשי. בכיף. ובאמת כי התהליך שלנו הוא באיזושהי מידה מאוד דומה. איזושהי מידה, כמובן שיש את ההבדלים. אבל איך התחלת בעצם? זה התחיל מזה קודם כל אני מוזיקאי, והחיים שלי היו בדיוק ההפך. סולן של רוקפור, כן? סולן להקת רוקפור לשעבר. במיל. במיל. ולא היה לי שום קשר בכלל, בכלל, בכלל לספורט. להפך, יש לי טראומות מספורט מאיזה כיתה ב', כאילו מורה להתעמלות שזרק לנו כדור ואמר לנו זה שיעור ספורט. לא עשיתי ספורט בכלל, כאילו, ועם השנים גם בכלל שכנעתי את עצמי שיש לי בעיות רצינות בברכיים, אין מצב שאני עושה ספורט, כאילו, חוץ מקצת הליכות, עניינים, זה כי אני כן בן אדם אקטיבי, אבל לא בקטע של ריצות מטורפות ואקסטרים וכאלה. ואז לפני בערך שנה ורבע, אשתי שתחיה, הציעה לי, המאממת, ענת המאממת קוראים לה. כן, היא ממש ענת המאממת, מי שלא מכיר אותה. הציע לי ללכת לאיזושהי סדנה. אני רק אגיד לך משהו על ענת המאממת, שהסתכלתי עליה פעם ואמרתי, אני גם צריכה איזה ענת מאממת כזאת, אפשר להשאיל אותה? חופשי. זה ממש נראה שהיא הכי איתך ובעדך, זה מעורר ממש השתאות. מאוד, אבל גם ראיתי בפייס שהמשפחה שלך גם כזאת. נכון, זה אמא שלי, זה מירי לוי המאממת. וגם כשרחבתי איתך, אז ראיתי שכל הקבוצה מתה עלייך, תרתי משמע. אז בואי. בואי. אז היא הציעה לי ללכת לאיזושהי הרצאה שקוראים לה סיפורו של אישה ברזל, זה של אלון אולמן, ואמרתי, אין מצב, אני לא בנוי לא להרצאות ולא לסדנאות וכל מיני כאלה, זה לא הסיפור שלי, אני משתעמם מדברים כאלה, זה נראה לי תמיד חשוד, זה כל מיני גורים שהם מוכרים לך סיפורים, כאילו סיפורי ישראבלוף, ולפעמים הם לבושים אפילו בלבן. ועושים כל מיני כאלה. לא בשבילי. אוקיי, טוב, אני קודם אומר לא, ואז אני מנסה, אז כמובן שמצאת עצמי באולם, באופן מפתיע. והקשבתי לסיפור של אלון, שמספר איך הוא הגיע לעשות איירון מן, כשכל הרופאים ואנשים מסביב ממש עודדו אותו ואמרו לו שזה בלתי אפשרי במצב שלו, היה לו מצב כזה שהוא לא, פשוט לא יכול, שבן אדם לא יכול לעשות בו ספורט, שלא לדבר על אקסטרים ספורט, ובכל זאת הוא החליט שהוא מתלבש על זה. היה לו כשל בריאה. וזה מאוד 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 הרשים אותי. אמרתי, וואו. מה הרשים אותך בזה?
הדבר הזה, הנחישות הזאת, שמישהו, כאילו, גם למרות שאומרים לו לא, עושה משהו שהוא הפוך לגמרי מהחיים שלו הקודמים, הוא רוצה לחיות מחדש, הוא רוצה לקחת, לעשות איזשהו סוויץ' מאוד גדול בחיים שלו, לכיוון אחר לגמרי, לקחת את כל הדברים שהוא למד מהספורט, לעשות copy-paste לחיים שלו, פרוג'קטור לחיים. אמרתי, וואלה, זה אני, כי לפני שהגעתי לסדנה הזאת, איזה שנה, הייתה לי איזה שנה ומשהו מאוד מאוד קשה, כאילו כזאת של איזה נפילת מתח מכל המוזיקה, מכל הדברים שעברתי. התחלתי לשתות הרבה יותר, שלא לדבר על סיגריות, כאילו לשם כמו חזיר. או כמו, לא יודע מה, בן אדם. שנה הרבה סיגריות. כן. לא נגיד, כאילו, לא נשים בעל חיים בחולשות שלנו. כן. אז זה מאוד הרשים אותי, ואמרתי, וואו, מדהים והכל, ויצאתי מההרצאה הזאת, ואמרתי, אוקיי, אני מפסיק לעשן. ובאמת הפסקתי לעשן, זה היה קשה תופת, טיפסתי על הקירות, שבוע וחצי, אני וענת כמעט התגרשנו, שנינו הפסקנו ביחד, היא ישנה קצת פחות ממני, אבל עדיין היינו מעשנים, ואמרנו, אוקיי, זה לא יכול, אני אמרתי לעצמי, זה לא יכול להימשך ככה, ו... ענת רצה בחוף הים בקליל כזה, כמה קילומטרים. התחלתי להצטרף אליה להליכות, אחרי איזה שבוע מצאתי את עצמי קצת מקפץ אחריה, לא נגיד ככה. עשיתי איזה קילומטר, אמרתי לעצמי, וואו, כאילו, הרגשתי רוקי, כאילו. קניתי ישר טרנינג אפור. נכון, יש את השיר הזה ברקע. לגמרי. איך שאתה עושה קילומטר, יש לך... מה זה, ברור, ואת המדרגות. ואז חיפשתי את זה, כמה פעמים חיפשתי את זה ביוטיוב, רק כדי, אחרי אימונים קשים, שמתי את זה בדף פייסבוק שלי. גדול. לא, זה ממש... אחר כך אתה מבין שאתה כבר עם כל... בעסקי הדרייפיט וכל הזה, שלרוץ עם טרנינג כמו של רוקי, זה מה זה לא נוח? זה לא זה. דרייפיט זה בעצם בד מיוחד שנושם, ככה לטובת המאזינים שעוד לא החליטו לעשות ספורט. אז כן, זה הדרייפיט. אוקיי. כשאתה לובש מתחיל להבין בבגדי ספורט, בוא נגיד ככה, ומתחיל להיכנס ולהישאב למלכות את הדבש הזאת של המרצ'נדייז בעולם הספורט. כן. אתה מבין שטרנינג אפור ארוך? כזה של רוקי, הייתי, זה לא עובד. אתה לא זז, זה כאילו מטורף. האמת שאם אתה רוצה להבטיח שאתה תראה כמו רוקי, מזיע את עצמך למוות, זה הטרנינג. זה הטרנינג ל-42 קילומטר בסוף של התחרות שלנו. כן. בקיצור, אז זה מאוד הרשים אותי, אלון, אוקיי, הפסקתי לשן, אמרתי לעצמי, וואו, בן אדם רץ, בן אדם שוחה, 4 קילומטר, אחרי זה, הוא עושה 180 קילומטר אופניים, ואז 42 קילומטר. אחרי כל הדבר הזה, לא, בימים נפרדים זה? מה זה, בשבוע? לא. אז זהו שלא, הוא אומר, כל זה קורה עד 17 שעות. אז הוא אמר 17, כי הוא עושה את זה באוסטריה, יש לו, הייתה לו עוד שעה. אתה אומר לעצמך, אין מצב, לא הגיוני, לא הגיוני, זה לאנשים, זה לנורדים, ולכל מיני אנשים מאוד מאוד חזקים, ולמאמנים מאוד גדולים ודגולים, ששלחו אותנו למשימות האלה בלי רחמים, כאילו זרקו אותנו ככה לתחרות, כאילו זה בסדר, כל אחד יכול לעשות את זה, שזה כנראה גם נכון, מן הסתם, רוב האנשים יכולים לעשות דברים שהם בלתי אפשריים. זה די מדהים, באמת, זו תובנה מאוד מאוד משמעותית, שרוב האנשים יכולים לעשות את האיירון מן. אנחנו נדבר על זה עוד מעט רגע ברגע של רצינות, אבל תמשיך. אי אפשר, אנחנו לא נהיה רציניים. כל הזמן אומרים לנו, תהיו רציניים. אנחנו רציניים רוב הזמן, אנחנו עושים דברים רציניים. זה הזמן לא לעשות, אבל בכל זאת להסביר לאנשים מה אפשר לעשות. בכל מקרה, התחלתי לקפץ אחרי אשתי, ואז לאט לאט פשוט, היא קרה לה איזה משהו, הייתה לה איזה דלקת, והיא הפסיקה, ואני פשוט... המשכתי, חוק הכלים השלובים, לא יודע איך לקרוא לזה, המשכתי והגעתי למצב שאני לא האמנתי, פשוט לא האמנתי שאני רץ 5-6 קילומטרים. מדהים. את יודעת, היו לי, באמת זה היה מרגש, היו לי דמעות בעיניים. כאילו, אף אחד לא הבין אותי כמעט בסביבה על מה אני מדבר, כי מי שלא בהתחלה לא עושה ספורט, לא יכול לתפוס בכלל את הדבר הזה. זה אתה עם עצמך, לוקח הרבה זמן להבין את זה, לאט לאט אתה מוצא אנשים ש... הם באותו מצב פסיכוטי שלך, ואתה מוצא שותפים לדבר הזה, אבל בהתחלה אין, אתה לבד.
לפני שנכנסנו לספורט, ואני מרשה לעצמי לדבר על זה ככה, אמרנו, המשוגעים האלה. המשוגעים האלה. המטורפים האלה. לגמרי. ועד היום אנשים באים ואומרים לי, טוב, אז את כבר בחורה? את כבר מחורה? כן, זה מתייחסים לזה כהתמכרות. ואני יכולה להגיד לך שאתמול שאלתי את עצמי אם אני כבר מחורה. אני יודעת שבאמצע חשבתי שאולי אני מחורה, דיברתי עם רן שילון, הוא אמר לי, את לא קרובה להיות מחורה. אז אמרתי, טוב, אז לא. טוב, הוא מנסה ללבות אותך לעוד משהו חדש. לא, לא, לא. ואתמול עצרתי ככה קצת לחשוב אם אני כבר מחורה או לא, כי אתמול היה לי יום חופש. אסור היה לי להתאמן, ועכשיו קיבלתי על הראש אם חשבתי לרצות להתאמן, אז לא. ואמרתי... אפילו לא ריצה קטנה של איזה שעתיים. שבוע שעבר, אני נגעת מצחוק על עצמי, שבוע שעבר אני אומרת לו, טוב, תשמע, יש לי 3 שעות, אני יכולה להתאמן, והיה לי יום חופש גם כן. אז הוא אומר לי, לא. אז אני אומרת לו, לא, לא הבנת, יש לי 3 שעות. הוא אומר לי, ומה כתוב לך בתוכנית אימונים? אמרתי לו, יום חופש, אבל יש לי 3 שעות. הוא אומר לי, מה לא הבנת בתוכנית? אמרתי לו, לא, אבל לא הבנת, יש לי 3 שעות. הוא אומר לי, לא, לא, את לא הבנת. אתה לא יודע מה לעשות עם הזמן הזה, אתה פתאום נהיה כאילו זומבי, כאילו חוץ מספורט, בעצם אתה מבין שאתה... לא נשאר לך כלום בחיים. לא נשאר לך כלום. חברים שלך לא תמיד יותר. אין, חברים שלך אומרים לך, טוב, שתסיים את זה, אולי תזכרי שיש לך חברים. אחי הגדול לא מדבר איתי, מדבר איתי חלקית. לגמרי. כן, נזף בין שבוע. אתה מוצא את עצמך גם הולך לישון בשעות שלא נעים לך. שואלים אותך, מתי אתה הולך לישון? אז לא, בשמונה. מה? לא שומעים אותך. שמונה, אני נכנס למיטה, ואני, אשתי מקריאה לי סיפור, ואני הולך לישון. על 3 הדובים שנסעו, דוב אחד שחה, דוב אחד לקח אופניים. לא, אתה חולה קשה. אני עוד לא שם. אני עוד לא במחלה הקשה. אני נכנסת לישון ב-10. וואו. ואל תשכח, אני רווקה גם. את קיצונית. את חיה על הקצה. לא, ממש. יש יום אחד שחזרתי הביתה ב-10:30, אחרי ששתיתי בירה עם חבר. די. ליד הבית, אמרתי לו, אבל פה קרוב, ב-10:30 אני במיטה. הייתי, אני פושטקית. I'm pushing my limits. כן. לא, אני האמת, למשל, אתמול רציתי ממש לבלות, הגוף שלי לגמרי חשב אחרת, ומזל שהוא ניצח בסוף, כי ישנתי ממש ממש חזק, משהו שכאילו לא קרה לי כבר מלא זמן, כי בשבועיים האחרונים, אני כל יום מתעורר באמצע הלילה, כשפעם אחת אני טובע באגם, פעם אחת אני שובר את הראש באופניים, כל מיני דברים כאלה. זה החלומות המציאותיים גם כאלה, כאילו חלומות, לא נגיד פרקטיים, אבל פחות פרקטי. לא אכפת לך, פחות פרקטי. אמרנו, חוזרים לפה מחויבות שברים ושלמים. זהו. גם אחד, מסיימים. אבל זה בחלומות, כאילו, זאת אומרת, מה שקורה לי. אז אני מקווה שנחזור פה עם הרבה בריאות. אין לי ספק שאנחנו נהיה בסדר. אנחנו נהיה מהמם. אנחנו נהיה אחלה. אבל את רוצה כאילו להמשיך לספר את הסיפור שלי? בטח. אז שהוא גם בטח הסיפור שלך אותו אני דבר. אני מה אכפת לי, בקצרה, אני יכולה להגיד לך רק, שבדרך כלל הרעיונות שלי מאוד מסודרים. אוקיי. הרעיון הזה מראש היה ברור לי שהוא לא יהיה מסודר. הבנתי אותך. הלכנו בפטפוט. אבל יש משהו אחר שאת רוצה לא, לספר? לא, אני אהיה בטוב, אל תדאג. אוקיי. לא, אז פשוט סתם, אני מספר את התעלולים הראשונים, שפשוט כאילו הפער היה עצום בין ה... זאת אומרת, התחלתי עם ה5 קילומטרים האלה, ואז... התחלתי לעשות סבב מאמנים, בסוף הגעתי לקובו טו מקס, פגשתי אנשים מקסימים, אחד מהם היה רן שילון, שבאמת הוא איש מדהים ומרשים, שבזכותו ובגללו אני גם נרשמתי לשוויץ, כי אז פשוט כבר במקומות אחרים היה סולד אאוט, והוא המליץ לי על שוויץ. ואז הגעתי לקובו טו מקס, וקיבלתי תוכנית ש... פשוט לא ידעתי להתייחס אליה בכלל. כאילו, התוכנית הייתה סתם... היא הייתה באינטרנט, אז זה לא קשור אליי. את יודעת, כאילו, מה? הממן המתקשר אליי, אומר לי, תגיד, למה לא באת לרכיבה בשבת הארוכה? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אין לי מנסה אופניים. כאילו, כל מיני כאלה דברים, ממש כזה, ממש... לא, זה נעים לי שאתה אומר את זה. פתאום אני קולטת כמה, אני לא תפוקה יחידה. לא, לגמרי, לגמרי. אנחנו עוברים את זה. אני חושב שאם נשאל 50%, כאילו, תמיד יש את החבר'ה האלה הרצינים שמהיום הראשון הם ידעו בדיוק, כאילו, מה הם הולכים לעשות. יש אולי אפילו יותר מ-50% כאילו אין להם מושג שחוק, הם באים, הם רוצים לעשות משהו ולא מסבירים להם כמו טירונים, והם מתחילים לגשש בחושך. וזה ככה התחלתי. ואז הגעתי לרכיבה הראשונה,
פתאום, ואני כאילו רוכב עם החבר'ה האלה, של זה שזה איזה 50 או משהו כזה, 50 איש, בצד של הכביש, הלב שלי דופק, אני לא יודע מה, איך להשתלט, אני עושה בכאילו שאני רוכב אופניים. יש לי אך ורק את הבגדים המתאימים, ואולי את האופניים המתאימים, חוץ מזה אין לי שום הבנה, חוץ מרכיבה עירונית או משהו, אין לי שום הבנה מה זה, כאילו, מה זה אומר אופני כביש. אומרים לי, פתאום אתה צריך להצמד לגלגל של הבן אדם לפניך. במרחק של סנטימטר. במרחק של, כן, שכאילו, אין מצב שאני עושה את זה. אין, אין מצב. זה לא מצב הגיוני, כי אם הוא ייתן ברקס, אז מה אני אעשה? קיצור, איכשהו אני אומר, תעשה בכאילו, תעשה בכאילו, ומתחיל לרכב, ואז, פתאום, במפתיע, באחת העליות, הם רוכבים בכזאת מהירות שהלב שלי נעצר. אני כאילו, אני עומד במקום, והם במרחק מיליון שנות אור ממני. זאת הייתה הרכיבה הראשונה שלי. אני רכבתי 4 קילומטר, הם רכבו 170. אתה מתכוון שעשית תנועות עם הרגליים. עשיתי תנועות. זה כאילו זז. אז זה כאילו זז, אבל כמו במטריקס, את יודעת שכאילו הסלו מושן הזה, אני נשארתי בסלו מושן, הם היו, הם טסו. פשוט מכירה את זה מהקבוצה שלי, זה הכל. זה באמת, זה חוויות מאוד דומות. וככה זה היה, זה 4 רכיבות ראשונות, לפחות, כאילו לקחתי בחשבון שאני לבד, אולי הסתכלתי לאחור, היו יתושים, איזה זבוב משועמם. אולי, אבל האידיוטים עושים בשעה כזאת, אה? וככה, את יודעת, לאט, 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 ובנחישות לא מובנת בכלל, לא מוסברת, המשכנו, אני אומר, אני מרשה לעצמי להגיד, המשכנו, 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 נהיה פתאום מצב כזה שאנחנו פתאום קלטנו שאתה שם. אתה לא במוביל. לא במובילים, אבל שאתה מסתובב כבר אין רק את הזבובים והיתושים, יש כאילו עוד איזה 15 אנשים עם הלשון בחוץ שהם... זה קבוצה גדולה, אנחנו כולנו 15 סך הכל. אז כן, אבל אתה יודע, אתה בא... אז אצלכם נגיד 4. לא, אני תמיד אחרונה, זה בסדר. אבל לא, אני חושבת שזה עוד יותר קשה. לא, עכשיו אני כבר לא אחרונה, אבל עכשיו זה ממש כבר לא משנה לי. זאת אומרת, זה ממש מקסים, אבל... זה ממש לא משנה. כן, זה ממש לא משנה, ואני מסכימה איתך על הנחישות המטורפת שצריך להסכים להיות שם אחרון, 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 עם היתושים באמת. לגמרי. ממש, אתה יודע, לא היה לי את הדימוי של היתושים לפני שאמרת אותו, אבל אני מתחברת אליו לחלוטין. לגמרי, די פעם אתה גם שומע כאלה, אתה אומר, מה זה נחש? כל מיני דברים כאלה, שלא הבאת ספרי מיוחד נגדם, כאילו, מה זה. נכון, אבל בכל זאת, אבל ממשיכים ועושים את זה. ממשיכים ולומדים תוך כדי, וכאילו, את יודעת, נגיד, התזונה, למשל, האוכל, וזה לא היה לי מושג שצריך לאכול כל רבע שעה. הייתי רוכב בלי לאכול, הייתי בקושי שותה, כאילו, בא רק עם מים, כאילו, לא איזוטוני. לא, שום דבר, הכל תוך כדי תנועה. רגע, נסביר לכולם. רגע, פאוזת הסבר. איזוטוני. משקה אנרגיה. אתה עושה את זה מעולה. אז איזוטוני, משקה אנרגיה. כן, זה מלחים וסוכרים שאנחנו בעצם רוצים להוסיף קלוריות לגוף תוך כדי הפעילות הספורטיבית הזאת, מכיוון שאיירון מן הוא בעצם פעילות מאומצת של הרבה מאוד שעות, כדי לא להגיע למצב שבו חסר לך מלחים והגוף, המערכת הנוירונית, מערכת העצבים בעצם, מאבדת שליטה ואתה מתמוטט, פשוט מתעלף. אז אנחנו צורכים מלחים בפרוטוקול מסוים, כל אחד לפי הפרוטוקול שלו. או סוכרים, אנחנו רוצים להכניס קלוריות לגוף, כדי שהגוף יוכל לקחת מהמשאבים הזמינים לו. אנחנו לא רוצים להכניס קלוריות לגוף, אבל אנחנו חייבים להכניס קלוריות. הגוף רוצה שנכניס קלוריות לגוף. אחרת הוא יתחיל לעשות פירוק של שומן ושריר תוך כדי, ואנחנו לא מעוניינים בזה בתחרות הזאת. לא מעוניינים. אז זהו, זה פשוט, אז ככה למדתי, ונגיד ירידות, זה היה, הייתי ממש אסון של ירידות, כאילו בירידה אחת, אני ירדתי במהירות אסטרונומית, והחבר'ה פתאום שלי החליטו שהם פונים 90 מעלות, כאילו פנייה ימינה, ואני ניסיתי לעצור את האופנה. 90 מעלות? כן, את יודעת, כאילו פנייה כזאת של ככה, יחסית במהירות גבוהה שלי בהתחלה כטירון. לכולם. זה היה נראה לי טור דה פרנס, כאילו, את יודעת.
גם היום זה עדיין נראה לי לא קל, אבל זאת אומרת, עד היום אני לא רוכב על, אני רוכבים עממי כזה. רוכבים מספיק, קשה להגיד על איירון מן עממי, אבל רוכבים מספיק. בסדר, אני מפשוטי האיירון מן, אני לא רוכב עילית ואני לא ספורט, אני מספיק. אנחנו רוכבים מספיק טוב כדי לעשות איירון מן ולחזור בחיים. בדיוק, בסך הכל רוצים לחזור הביתה בחיים. נכון, ממש ככה. וליהנות. ליהנות. הבטחתי לאמא שלי שאני נוסעת ליהנות. נכון, אני כל הזמן אומר לעצמי את זה. אני אומר לעצמי ש... אבל רק להשלים את הירידה הזאת, בסוף הירידה הזאת, כשכולם פנו ימינה, אני המשכתי ישר, לא הצלחתי ללחוץ על הברקסים, המשכתי לכיוון כזה, איזה מין אי תנועה כזה, עליתי על האי תנועה, אמרתי, אין מצב שאני מתרסק. אתה מחובר עם הנעליים לאופניים, מי שלא יודע, עם קליטים. עצרתי בסוף ברגע האחרון, ירדתי כמו מייקל ג'קסון מהקריקודים, עשיתי וואו, כזה, ניתקתי את הרגל מהקליט, קפצתי על הרגליים, עשיתי כזה, עשיתי I'm alive. וכל הקבוצה שלי עומדת מהצד, איזה קטע, וואי, איזה, תראו, ראיתם מה קרה לו? פשוט רואה אותך עושה את מייקל ג'קסון הזה. אתה רוצה למות, אתה כאילו מרגיש באיזה חוויה, שעכשיו זה, אתה צריך להגיד ברכת הגומל. אני במוות והם כאילו, מהצד. וככה לאט, לאט, לאט. איך ממשיכים אחרי הדבר הזה? היה לי מאוד קשה להמשיך, היה לי מאוד קשה. חזרתי הביתה ואמרתי, אני אופניים זה לא בשבילי, אופניים זה לא בשבילי. קשרתי למאמן שלי, הוא אמר לי, יש לי חדשות בשבילך, זה קורה להמון אנשים, אתה בקבוצה גדולה של אנשים שזה קורה להם, תרגיע. אנחנו נחתוך לך את הברקסים פעם הבאה, ותעשה את זה בלי ברקס. אוקיי, סבבה. לא כל מיני בדיחות כאלה של אנשי צבא ואת יודעת, ומפקדים. אז כאילו, בסדר, לאט לאט הדבר היחיד זה לבדוק, לראות מה אנשים אחרים עושים. להיכנס, לקרוא חומרים, להסתכל על אנשים, לתת השראה. כן, לראות, לקבל השראה מהמון דברים. אני גם עכשיו את המסלול, נגיד, של האופניים ושל הריצה וכל זה, אני פשוט נכנס ליוטיוב ומסתכל, וראיתי את כל המסלול אופניים, את כל הסימולציה שמישהו צילם. ראיתי, הסתכלתי כמה עליות יש ומדדתי, ואני מודד את עצמי ואני בודק, אתה לומד כל שנייה, אפילו אתמול נגיד ש... צריך הרי בסוף לקפל את האופניים, אז יחד עם המאמן שלי, עשיתי את זה, שיזכה לחיים ארוכים, כי אני לא הבנתי בזה, אבל למדתי גם את זה, מברך אותו ממש, כאילו, למדתי אפילו את זה, איך לעשות, איך לקפל את האופניים. להכניס אותם למזוודת אופניים. ולהכניס אותם למזוודה, וגם לדעת לפרק אותם אחר כך. וגם להרכיב אותם, ולקו אליהם, ולחזור הביתה בשלום. בדיוק. וגם ליהנות כל הזמן, זוכר? וכל הזמן ליהנות מהפירוק ומההרכבה, מההתפרקות ומההרכבה מחדש. דיסאסמבל. לגמרי. טוב, מגניב. אני לא סיפרתי לך פעם על הסיפור הכריש שלי? לא. לא סיפרת לי בכלל. תוך כדי שסיפרת את הסיפור שלך. אני לא נתתי לך לדבר. לא באוטו ולא עכשיו נראה לי. אבל אותי זה מצחיק, אז מה זה אכפת לי? לי זה מספיק. אז אני אספר לך, אני חושבת שגם לא סיפרתי פה. המעשה שהיה כך היה. אני, עם הים, יש לי רומן ארוך ולא משהו מגניב. מה זאת אומרת? אני גדלתי בבת ים, אני מאוד מאוד אוהבת ים. אני גם שוחה, אם היית שואל אותי אם אני שוחה, אז הייתי אומרת לך ברור. עכשיו איך שהשחייה שלי הייתה נראית, זה שהייתי נכנסת למים עד גובה חזה, ומגיע גל והייתי מקפצת, והייתי אומרת, איזה כיף לתפוס גלים. בת ים קטנה, מה שנקרא. כמו בת הים הקטנה, בת ים. לגמרי. אני אחליף את השם שלי לאריאל, והכל יהיה סבבה. ואני תופסת גלים, ואני מבסוטה, ואני שוחה חזה עם הראש מחוץ למים, יותר שחיית כלב מאשר שחייה. בקיצור, רן שילון מלמד אותי לשחות, איירון מד, זה כולל 4 קילומטר שחייה, כדאי שתדעי לשחות. זה 3.8, אבל עם הזיגזגים שאני עושה עד היום, זה חופשי. חופשי זה מגיע. אולי אפילו ל-4.5. בכל אופן, אז מלמד אותי לשחות, לומדים לשחות בבריכה, אני טובעת לאיתי, ואז אני טובעת חצי בריכה, ואז אני טובעת כמעט בריכה שלמה. לאט לאט אני משתפרת בתביעה, מה שנקרא. בסדר? מגיעים לים. אז מגיע חודש אפריל,
רן שלו אומר לי, טוב, מחר אימון ים. אני אומר לו, מה ים? הוא אומר לי, תקני חליפה. מה תקני חליפה מהיום למחר? טוב, הלכתי לקנות חליפה, קניתי חליפה, הגעתי לדוגית. מהיום למחר? חרפנתי אותם, כן? כי הוא אמר לי להצטרף, ואין לי חליפה, אז צריך חליפה. הוא אמר, תבואי בלי, כי הוא חושב שאני במרינס. אז אני לא באתי בלי, הלכתי וקניתי חליפה בפי שתיים מחירה כדי שתהיה לי חליפה. שגעתי אותם, הגעתי לים. הגעתי לים, הוא אומר לי לשחות, אני, טוב, אני יודעת לטבוע בבריכה, טוב, מה עכשיו ים? אפריל בים, בתל אביב, גלים מטורפים, יותר מגובה, יותר מהגובה שלי, בפעם וחצי. אוקיי, זה 2.5 מטר גלים. הוואי, כאילו פתאום. כאילו, בשביל בת הים הקטנה, בחיי שזה היה נראה כאילו קוסטה ריקה לפחות. אז זהו שלא. הוא אומר לי, טוב, עכשיו שוחים כל הקבוצה שלי גם כן, מתחילים לשחות. הם, בתוך שניות הם נעלמים. לגמרי. הם נעלמים. זה לא יפה, את יודעת שזה לא יפה. אתה אמר לצלך, זה לא יפה. נכון. אני חדש. נכון. למה? כן, בבקשה, סליחה. נכון, נכון. כאילו, אני מסכימה איתך, זה פשוט לא מנומס. ככה לא מתנהגים. נכון, נכון. לא מקבלים ככה חבר חדש. לגמרי. בכל אופן. אבל חושדים בך בהתחלה, כאילו, כשאתה בא חדשים וזה... ויש קבוצה מגובשת, אתם אומרים לעצמם, טוב, החדש הזה בטוח יישבר תוך איזה פעם, פעמיים, לא ניקשר אליו. יכול להיות שהוא אפילו יטבע עכשיו, כאילו, תוך כדי זה. לא, לא נדע את השם שלו. לא נדע. אז בקיצור, אני נכנסת למים, אנחנו מתחילים לשחות, רן שילון לזכותו יאמר, מה שנקרא, בוא נברך אותו, לזכותו יאמר, נמצא לידי, אני שוחה, הם נעלמים, מגיע גל. 2.5 מטר גובה גל מתרסק לך על הגב. זה לא נעים. זה, מה זה לא נעים? חצי מטר גובה גל מתרסק לך על הגב. זה לא נעים. זה ממש, זה פלח רציני כזה. במיוחד שאתה בהתחלה ואתה בלחוץ, כאילו, anyway, גם אם היה מוחלק, כאילו, ממש חלק בריכה, אתה לא מת להיכנס אליו. ממש ככה. מרסק אותי, הגוף שלי, האגן שלי מוצא את עצמו על קרקעית הים, הראש שלי והגוף מתאבטים פנים על החול, רגל אחת לימין, רגל אחת בכיוון אחר לגמרי, אבל באיזה אזימות, שהוא לא, אפילו הגוף לא מבין מה נהיה איתו. הידיים משתבללות, אתה לא מבין את זה בכלל. בלעתי אוקיינוס. בסדר? זה לא. אני יוצאת מהאוקיינוס, ים התיכון, אבל אני יוצאת מהאוקיינוס, מוציאה את הראש מחוץ למים, אני נושמת אוויר סוף סוף. ככה, ניצלתי רק אוויר, דופק מטורף. פוגשת את רן שילון במבט עיניי, ושומעת אותו, אחרי שאני מתחוזרת להכרה, צורח עליי, תכניסי את הראש למים! תסחי עכשיו, איזה תכניסי את הראש למים? תגיד לי, מי יכניס את הראש למים? מי יכול להכניס את הראש למים? אין לך אוויר, הרגע בלעת. אתה שוחק מוצב. בלעתי הרגע אוקיינוס, הוא רוצה שאני אכניס את הראש למים, דופק 2000. אלפיים. בהתחלה אין מצב. אני הסתכלת עליו, אני אומרת לו, אין לי אוויר. כזה. הוא צורח עליי. כמה שחית? מה היה המרחק ששחית באותו יום? מהחוף? כן. אולי 3 מטר. סתם. לא, איזה הגיוני זה מה שאני הייתי שוחה בהתחלה. אני חושבת שזה היה עד אמצע... עד אמצע הים. לא, לא, ממש לא. עד אמצע שובר גלים, זאת אומרת, עוד לא בכלל הגענו לשובר גלים. אוקיי. נגיד שזה משהו כמו 100 מטר. וואו. לא, זה כאילו... תחשבי, אבל זה מדהים. כמה אנחנו שוחים היום. כן, לא, זה מדהים. כאילו, כי היו אומרים לי, נגיד, אפילו בבריכה, היו אומרים, אוקיי, 300... מטר חימום, ואחרי זה 400 סנפירים, ואחרי זה 700 פולי, כזה כל מיני דברים שאתה, טכניקות שונות שאתה מתאמן בהם בבריכה, ואני הייתי ב-25 מטר, כאילו, את יודעת, 50, כזה, חסרה מוזיקת מעליות, ואז כאילו, המאמן שלי בא אליו ואומר לי, תגיד, להגיד לך, ככה בפנים את החדשות או לרקך? אמרתי לו, לא, תגיד בפנים, הוא אומר, אתה שוחה כמו סבתא שלי. מה זה? הוא אומר לי, מה זה הדבר הזה, כאילו? לא, זה לא היה טוב. הזקנות בבריכה איתי, בג'ימי, שיש 20 מטר בריכה, זה יותר גיגית מאשר בריכה, הן שוחות מאוד מהר. יותר מהר ממני. אולי היום פחות, הפסקתי לבוא. אולי היום פחות, אבל הן שוחות מאוד מהר. מה, עכשיו את שוחה, רוב האימונים היו בים? את שוחה בים? כן, מאפריל כבר כל האימונים היו בים. ממש, אימונים חזקים. לא, מרינס, האיש עושה מרינס, נשבעת לך. לא יומן. לא, ראיתי, רחפתי איתכם, וזה באמת מדהים. באמת, גם את רוכבת מדהים. תודה, איזה כיף שמה. ובכלל, כזה, זאת אומרת, זה...
יש חיוך ונעימות ו- ו- כן. ו- ורצון טוב, והכל כן. מתנהל מאוד נעים. כולם מאוד מאוד, זה באמת קבוצה שהאיכות שלה היא המהות שלה. אני שמעתי כמובן את שלא, אני לא אגיד שהקבוצה שלי היא קבוצה מדהימה. קבוצה שלך מהממת. מהממת, מהממת, באמת. אנחנו לא פוסלים אף אחד, אני לא, רק אומרת שיש איזו איכות, ואיכות מאוד מאוד נוגע ללב עבורי, מאוד נעים. בקבוצה שאני נמצאת בה, אבל זה לא היה ככה מההתחלה, הם גם לא נקשרו אליי. רגע, אני אספר לך. אנחנו עוד בים. סיימנו את זה, זה היה תחילת חודש אפריל, הגענו לאמצע חודש אפריל. כל הזמן רן שילון יורד עליי, יורד עליי, יורד עליי שאני לא מספיק נחושה, ולא מספיק עובדת קשה, וכמו שאתה אומר, להגיד לך בפנים, רן לא מחכה להגיד לי בפנים, אם הוא יכול להביא את זה ישר, הכי קשה שאפשר, ככה לפנים, ישירות. והוא כל הזמן אומר לי, את מפחדת, את לא עובדת, את לא עובדת, יש לך עוד מלא כוח, יש לו איזה עניין כזה. נשמע כמו שיר. יכול להיות שאנחנו יכולים לכתוב שיר. לגמרי. אז יש לך עוד מלא כוח. יהיה לנו מספיק זמן ב-180 קילומטר לכתוב אלבום שלם. אני בונה על זה, חכה, תראה. בקיצור, אני מגיעה איזה בוקר, מעשה שהיה כך היה, יום אמצע אפריל, 5 בבוקר אני מתעוררת, אני אומרת, היום אני נחושה. היום אני באה נחושה. זהו, לא יגיד לי היום שלא עשיתי הכי הרבה שאני יכולה, הכי הרבה שאני יכולה אני עושה. ואז אני מגיעה ככה לאימון, אנחנו מגיעים, הוא מגיע נחושה. אנחנו מגיעים, ואז הוא אומר לכולם, טוב, אתם רואים את השובר גלים? אתם שוחים עד השובר גלים, משם אתם שוחים 100 תנועות ידיים כפולות לעומק הים. מתהפכים וחוזרים, יוצאים בריצה מהמים, מקיפים את העמוד, מראה לנו את העמוד, אנחנו על החוף, נכנסים בריצה למים כמו שנכנסים בטריאטלון, קופצים, מזנקים למים, תנועות דולפין, שוחים עד לשובר הגלים, ואז 50 תנועות ידיים כפולות לעומק הים, חוזרים חזרה, יוצאים בשחייה, בריצה, כמו בטריאטלון שיוצאים. זה, מקיפים, נכנסים לשובר, אותו דבר חוזרים, ואז אני אגיד לכם מה אני רוצה איתכם עוד. אני שומעת את כל זה, אני אומרת, כן, אני גם אני עושה את זה. את נחושה היום. אני לבשתי נחושה, לבשתי, נשבע לך, התלבשתי בנחושה, כי אני באה נחושה. אני גם עושה את זה. היה לי ברור שהם נעלמים לי תוך שניות. אני בעיקר עם עצמי נחושה. אתה יודע. הם שוחים באמת נעלמים, אנחנו נכנסים לים, אנחנו שוחים, ואני, יש לי איזה תופעה, מסתבר שאני נרדמת תוך כדי. מה זאת אומרת נרדמת? לא נרדמת באמת, אבל אני כאילו נעלמת לי. הוא קורא לזה נרדמת. ואני שוחה, אני עושה אהבה עם המים. מה העניינים איתך בחורה? תוררי פה, כן? זו תחרות פה. לא אכפת לך? כאילו, זה. אני שוחה. אולריך מאחורייך, מה שנקרא. לגמרי. באיזשהו שלב אני מתעוררת, מגלה שעברתי את השובר, אבל אני נחושה. אז אני לא עכשיו אומרת כמה עברתי, בוא ניקח איזה. אני אומרת, טוב, בוא נספור. אמר לי 100, נספור 100. מתחילה לספור 100 תנועות ידיים. 20, 50, 70, 90, 97, 98, אני מראה לך תוך כדי, המאזינים לא רואים, תנועות של גריפת ידיים, ימין ושמאל. אני גורפת בימין 97, גורפת בשמאל 97. איזה בחורה רצינית, נחושה. נחושה, 98, גורפת בשמאל 98, אני ב-99, במאה של הימין, במאה הראשון, אני מסיטה את המבט ימינה כדי לקחת אוויר, כמו שלוקחים אוויר כשזה. כן. מוצאים את הראש מהמים. אני רואה במרחק של ככה 5 מטר קדימה, קודם כל, דום לב קוראים לזה, אני רואה סנפיר. אין משהו בעולם, לא דולפין. וזה לא הסנפירים של הקבוצה, כאילו. וזה לא נראה לי. וזה לא רן שילון להתחפש לקריש כדי להפחיד אותך. אני מאוד, לא. לא בדקתי, אבל הוא היה על החוף כשבאתי ולא התרגש מהסיפור. הוא סוחה מהר, את יודעת, יכול להיות שהוא כאילו... כן, לגמרי. הוא באמת סוחה מהר. דום לב. דום לב. אין פחד, אין פחד יותר גדול מזה בשבילי מאשר קריש. אין פחד. זה בוא נסגור על זה, גם לא יהיה, אין פחד יותר גדול, וגם אל תביא לי קריש, לא על הצלחת, לא רוצה, תרחיק את הדבר הזה ממני. דום לב, לא יודעת איך ממתתי, המזל שלי הכי גדול, היה שהיד שלי הייתה באוויר, המאה הייתה פה באוויר, מהדום לב, מהפחד, היא צנחה, כאילו, והיד השנייה, אינסטינקטיבית, מהתנועה שנוצרה בגוף,
הושיטה את עצמה קדימה ומשכה וגרפה, וימין גרפה ושמאל גרפה וימין גרפה. נשארתי באיזשהו אינרציה של הגוף, כמו אתה יודע שנגיד כשאת כאילו כל הזמן חושבת מאחורה, מי יודע, כאילו את חושבת על מלטאות בעצם, כאילו לפני. ממש, זה מדהים, כאילו תחשוב מה החוויה הזאת היא חוויה. אני חושבת עליך, למה אמרתי לך שאני רואה אותך מתרסק? שאת רואה קריש כאילו. לא, שאני רואה אותך מתרסק כאילו שם על האי תנועה ואף וזה וזה, ומייקל ג'קסון שלך. זה ממש דומה מבחינתי, כאילו. בטח. חוץ מהקריש, כאילו. אבל הפחד הנוראי הזה שאתה נמצא בו, שכאילו אתה מאבד שליטה לגמרי, אתה לא בשטח שלך, אתה לא בזון שלך, נכון שאתה על כביש, אבל אתה מחובר לאופניים בנעליים, אתה לא יכול לרדת, לא יכול להוריד, לא יכול שום דבר, אין את זה. לגמרי, לא היה... אתה לא בשליטה שם. על מה לא חשבתי? חשבתי על סבתא שלי שתציל אותי, חשבתי על מלטאות שהוא בא תכף לאכול אותי והוא יאכל לי את הרגליים, ואני אמשיך, אני אמשיך, אני אמשיך. את תמשיך עם התחרות? אני את האיירון מן אני אעשה, כאילו. חשבתי על סוגיה על ריפונצ'ה וספר החיים והמתים הטיבטי, שאני אומרת לעצמי, הכי חשוב, הכי חשוב שמתים, פוגשים את הפחדים הכי גדולים שלך, הכי חשוב להיות רגוע. לא לתת להם לקחת אותך, אחרת זה גלגולים מהגיהנום, אתה מתגלגל באמת. יותר טוב לך להתגלגל בטוב, אתה נשאר גדול. שום דבר, זה היה ממש זוועה. סיפור זוועה. עכשיו זה מצחיק, אבל אני בטוח שזה לא מצחיק שרואים קריש. תדע לך שבשבילי האיירון מן זה להמשיך לשחות בים. כאילו, טוב שלא היה לך GPS, כי אז ה-GPS אומר לך, קריש מאחורייך. כן, מעניין לכם, מדובבים את זה בקול של אישה. בעוד. חמש שניות. תאכלי. שמעתי שהם לא באמת אוכלים, לא, הם לא באמת אוכלים אותנו, את יודעת, וגם הם לא באמת, לא, הם פשוט, אנחנו, זה בטעות, לא, זה בטעות, זה בטעויות של, כאילו, בגלל שהם מתבלבלים בזיהוי של ריח, של דם, של לחץ, דברים כאלה, אבל הם לא, הם לא, אנחנו לא אוכל בשבילם. אני אגיד לך, וגם הם לא תוקפים בדרך כלל, הם לא תוקפים אותם. זה ממש מרגש המשפט הזה שאמרת, אותי בלב ים. זה, לא עצרתי לשאול אותו אם הוא טבעוני ידידי או לא, לא מיודדת איתו. אתה מאחלה קריש 2 או... לא, לא קשבת אותו. לא, לא בא לי עליו. כן, לא רוצה להיות חברה שלו. תראה, יש בכל מקום קרישים. הקרישים במקרה שלי של המייקל ג'קסון הזה היו הקבוצה שלי שצחקה עליי ככה. ואגות, מקביל לקרישים. אני, הלב שלי היה לגמרי איזה. היום הם החברים הכי טובים שלי. היום, דרך אגב, לפעמים ההמנון שהם מעודדים, הקבוצה שלי מעודדת את ההמנון. את עצמם? את אלי, אלי, איך זה, איך אפשרים את זה? אלי, אלי, לולאי, אלי, לולאי. גם כשאני לא נמצא. זה נורא כיף. אני שוקל להקליט את זה דרך אגב. כן, יכול להיות שאפשר בדיוק. בסוף האיירון מן אולי, אני אעשה להם הפתעה או משהו. נכון? כן. אנחנו הולכים לשיר. וואי, אנחנו לא הולכים לשום שיר. אנחנו הולכים לשום מקום. אני אגיד לך, נגמר לנו הזמן תכף. אבל אני אגיד לך מה השיר שאנחנו נשמע בסיום. זה יהיה שיר של אברהם טל, שאני הולכת לשיר אותו כל האיירון מן שלי, אני משננת אותו, ואני הולכת לשיר אותו כל האיירון מן שלי, אם אני אזכור לנשום וליהנות, אז זה יהיה השיר שאני שרה לעצמי, אז ככה שתדעו כולכם. תשאיר את זה בדביסט, בעלייה. כן. תגיד לי איך אתה, ככה יש לנו 4 דקות לסיום. אני רוב הזמן... אני רוב הזמן ממש ממש מעולה, אני מתרגש מאוד, הלב שלי דופק, אני שמח, אני לחוץ, אני פוחד, אני מתוח, אני חץ שלוח, אני כל הדברים ביחד, ואני מחכה לזה ממש בקוצר רוח. וואי. כמובן שאני יודע שכשזה יהיה 3, 2, 1 להזנקה של המים, הלב שלי יהיה בתחתונים. אבל איזה אושר. 3, 2, 1 אבל איזה אושר, ומבחינתי כאילו המסע האמיתי, האיירון מן האמיתי, זה היה כל השנה הזאת. ממש. לגמרי, אני ממש. גם מודד את עצמי ואומר, אני מאוד מקווה שאני אצליח, ואני מאמין שאני אצליח והכל, אבל בכל מקרה כאילו אני אומר גם לך וגם לי, שהשנה הזאת זה היה אחד הדברים הכי מעוררי השראה, והכי מיוחדים שקרו לי. קראו לי עוד דברים מאוד יפים, אבל זה מבחינת ספורט ומבחינת ההשראה שזה נותן ומבחינת ה-open minded וכאילו כל הדברים האלה, זה היה, הייתה שנה נהדרת, וזה מבחינתי באמת האיירון מן האמיתי. אני ממש מסכימה עם כל מילה, ומוסיפה על זה שזה מוכיח שהכל אפשרי, שאם אתה יכול לקחת בן אדם שלא עשה ספורט קודם, הוא עשה ספורט באופן מינימלי, ולשים אותו עם אטלטי על,
בתחרות שגם מתחרים כולם ביחד, זאת אומרת, גם המטורפים האלה שעושים את זה בשבע וחצי שעות, ומרוויחים על זה מיליונים, ואנחנו ששמים על זה מיליונים. בדיוק, ועושים את זה ב-15, ולא סתם. אז אני מסכימה איתך. אלי, אני ממש שמחה שבאת, היה לי כיף גדול, גדול, גדול. אני גם מאוד נהניתי. ממש. וגם אנחנו עוד ניפגש מלא. אנחנו גם ניפגש מלא. וגם יכול להיות שנעשה תוכנית סיכום אחרי האיירון מן. מעולה, אני מאוד אשמח. אני רק אגיד לכם, מאזינים, שאנחנו היינו רדיו החיים הטובים, אני קרן לוי, אנחנו ניפגש פה בעוד שבועיים, שבוע הבא אנחנו בהפסקה. ניפגש פה בעוד שבועיים בשעה אחת. תודה לכם. יאי, כל הכבוד לקרן לוי. הייתי כן חושת הומה או כצלצל תרועה, וכי תהיה לי נבואה ודע כל הסודות וכל הדעת, וכי תהיה לי כל האמונה עד כי את עיקרים. ואין לי אהבה הייתי כמיים, והיא מחלקת כל הוני, והיא מתנת גופי לשריפה. ואין בי אהבה, כל זאת לא תועילני. אהבה מערכת אף ועושה חסד, אהבה לא תקנה, אהבה לא תתפאר ולא תתרומם, לא תעשה דבר נפלא ולא תבקש את השאלה, ולא תתמרמר ולא תחשוב הרע, לא תשמח באפלה כי שמחתה עם האמת. את כל תישא, את כל תאמין, את כל תקווה ואת כל תסבול, אהבה לא תיבוא לעולם, אך הנבואות אינה תיבטלנה והלשונות תכלנה והדעת תיבטל. כי קצת הוא שידענו, קצת הוא שניבנו, כמו התמים אז עבור דעבור הקצת. כאשר הייתי עולל, כעולל דיברתי, כעולל הגיתי, כעולל חשבתי, וכאשר הייתי לאיש הסיבודי דברי העולל. כי כעת מביטים אנחנו במראה וחיתות, ואז פנים אל פנים כעת יודע מקצתו, ואז כאשר נודעתי ידע אף אני, ואתה שלוש אלה תעמוד נע, האמונה והתקווה והאהבה והגדולה בהם היא אהבה. אנשים ומלאכים אדבר, ואין בי אהבה הייתי כן חושת הומה או כצלצל תרועה,